עכשיו אני אזרוק אתכם קצת יותר למים עמוקים, אם לא שחינו בהם עד עכשיו, ואני אדבר על כמה כלים מאוד מאוד משמעותיים לשנות את הפצת התוכן שלכם. מנשן, כלי שאני מאוד אוהב, אנחנו לא יכולים להיות בכל העולם, להבין את כל עולמות התוכן, לחשוב על רעיונות כל יום חדשים של תוכן. מנשן, לכו לאתר הזה, תגידו, אני רוצה לשמוע על חינוך, אני רוצה לשמוע על טבע, אני רוצה לשמוע על כל הדברים שקורים בארץ ובעולם. גם גוגל טרנדס, בצורה מאוד דומה, ייתן לכם מה אנשים מדברים כרגע, ואיזה תוכן הכי פופולרי בחיפוש באינטרנט וברשתות. להבין את זה, זה להיות חלק ממשהו שהוא ויראלי. לא צריך לחכות כל פעם, אני תמיד, עוד לפני שדברים מגיעים לארץ, אני רואה בארצות הברית, נגיד ויראלי, על נושא המזון, נושא החינוך, אני כותב בלוג על זה עוד לפני שזה הגיע לארץ. אתם יכולים להיות מובילי דעה, אם תבינו על מה אנשים מדברים, מה חם כרגע, ותכניסו את האג'נדה שלכם לאותו נושא. אז אם כולם עכשיו מדברים על החייל, על יהודה ועל מה שקורה, ואחד העמותות קשורה לתחום, תיכנסו לשיח. אל תחכו לשבועיים אחרי לכתוב איזה פוסט. תראו מה ויראלי ותיכנסו לבפנים. זה מנשן. דבר שני, ביטלי. אז כמו שאמרתי, ברגע שאתם שמים URL בסושיאל מדיה, זה ככה, URL זה הכתובת, מאוד ארוכה, מאוד קשה לאיתור. ביטלי מקבץ את זה, א', בצורה שנראית הרבה יותר סטטית, ונותן לכם באמת כמה אנשים לחצו על התוכן שלכם. מי האנשים האלה? למה ספציפית האנשים האלה לחצו? אני מאוד אוהב להשתמש בזה, כי אז אחרי כל פוסט אני מנתח אותו ומבין, אוקיי, תוכן עם תמונות של ילדים, הוא יותר רלוונטי לקהל X, סרט וידאו לקהל Y, ואז אתם בעצם שולטים על ההבנה איך לגרום לאנשים ואיזה קמפיינים אתם מפיצים. מג'יסטו, גם חברה ישראלית, עוד פעם אנחנו קצת מגדמים את החבר'ה שלנו. וידאו, אני יודע שקשה לפעמים לייצר וידאו, אפליקציה מאוד מאוד פשוטה, טוב, ממליץ להוריד, אין לי אחוזים, לא עובד איתם. מה הם עושים? הם לוקחים את כל התמונות שלכם, כל הסרטים, אתם בוחרים איזה סגנון סרט, האם זה סרט דרמה, סרט מתח, סרט אהבה, הם נותנים מוזיקה בצורה ממש יפה, ומעלים את זה לרשתות, ופתאום העמותה שלכם נהייתה חברת הפקות של סרטים. זה באמת פשוט, למי ששאלה אותי בהתחלה, לא צריך להיות מומחה רק להוריד את האפליקציה, לבחור תמונות סרטים, ואז אתם תראו באמת, התוכן שלכם מגיע לרמה הרבה יותר גבוהה. Hootsuite. Hootsuite זה קצת לרמה יותר מתקדמת של עמותות שהרבה פגשתי, אנחנו עובדים עם העולם, זה גם משוסטרמן, ויש עמותות שקצת יותר שוחות בקידום ממומן וברשתות החברתיות. Hootsuite הוא בעצם כלי, פלטפורמה, שעוזרת לנו לנהל כמה פלטפורמות של ניו מדיה באותו זמן. אם הגעתם לרמה של העמותה שלכם, יש גוגל פלוס, טוויטר, אינסטגרם, לינקדין, אני לא בטוח שכולכם שם, אבל זה נותן לכם לנהל את כל התכנים ואת כל הניו מדיה, הפלטפורמות במקום אחד. מאוד מאוד אפקטיבי, מאוד מאוד עוזר לנו להבין מה אנחנו עושים ואיך אנחנו מפיצים את זה, ובעצם מסכם לנו, או עוזר לנו לראות הכל בפלטפורמה אחת. זה עוד פעם, קצת ברמה הרבה יותר מתקדמת.